בשלב הראשון של הסולם מדליקים את המכונה ומקבלים חיווי שהיא נדלקת. בשלב השני של הסולם בודקים שהמכונה זמינה ואינה נמצאת בעבודה. בשלב השלישי עד השישי מציגים את ארבעת התוכניות של המכונה, מכונה מהירה, צבעונית, לבנה ועדינה. בכל שלב בסולם אותם תנאים צריכים להופיע, ובהתאם לבחירת התוכנית התנאים X11 או X12, 13 או 14 נבחרים בהתאם. התנאים לפעולת המכונה: דלת המגירה סגורה וכן גם המגירה, זרימת מים לתוך המכונה, משקל שאינו חורג, משאבת הניקוז תקינה, סיבוב התופים שמבצע סחיטת הבגדים, וחיישן מפלס המים עובד כנדרש. לצורך הדוגמה נבחר בכביסה מהירה X11. לאחר מכן נקבל חיווי שהמכונה סיימה לעבוד ויופעל חיווי קולי. נריץ. נמתין 6 שניות לסיום הטיימר ונראה שנדלק החיווי.